Thank you.
חמישייה לפסנתר ולכלי נשיפה, אופוס 16 במי במול מז'ור מאת בטהובן, ניגנו הפסנתרן ישי שייר ועימו ארבעה נגנים מחמישיית תל אביב. יגאל קמינקה באבוב, דני ארדמן בקלרנית, איתמר לשם בקרן ונדב כהן בבסון. ומבטהובן הצעיר לבטהובן הצעיר עוד יותר. כשלוש שנים לפני הלחנתה של חמישיית הפסנתר וכלי הנשיפה, אופוס 16 ששמענו זה עתה, הלחין בטהובן קובץ של שלוש שלישיות פסנתר, שמאוחר יותר מוספרו על ידי בטהובן עצמו כאופוס אחת, דבר שייצג את כרטיס הביקור שלו לעולם המוזיקה, וכן את הסימן לבגרותו בעיני עצמו. מעט ידוע על העת שבה החל או סיים להלחינן. כאשר כל שלוש השלישיות בוצעו בארמונו של הרוזן ליכנובסקי, ככל הנראה ב-1793, דיבר היידן בשבחן. אך למרות זאת, יעץ למלחין הצעיר שידחה את פרסומה של השלישייה השלישית בדומינור, אשר הייתה הנועזת מבין השלוש. היידן חשש כי זה יהיה צעד מוטעה מצידו של בטהובן לפרסם שלישייה זו בפרסומו הראשון, כיוון שהיא קשה יותר לתפיסה והיא עלולה להתקבל באופן שלילי. אבל בטהובן חשב אחרת. בעבורו השלישייה בדומינור הייתה הטובה ביותר מבין השלוש, והוא סירב לשמוע לעצתו של המורה הרוחני שלו. למעשה, ביקורתו של היידן חזתה את הביקורות שעתיד יהיה בטהובן לקבל במשך כל ימי חייו. שלישיות הפסנתר אופוס 1 פורסמו בסופו של דבר בשנת 1795 והיוו הצלחה גדולה בעבור בטהובן, הן בעבור המוציא לאור. בשלישייה ארבעה פרקים, כאשר הפרק השלישי הוא מנואט לעומת השלישיות הראשונות שבהן מופיע הסקרצו. נשמע איפה את שלישיית הפסנתר בדומינור, אופוס 1 מספר 3 מאת בטהובן. אל הבימה יבואו מיד הפסנתרן ישי שייר, הכנר דומיטרו פוצ'יטרי והצ'לן אמנואלה סילבסטרי. בבקשה.
Thank you.
הפסנתרן ישי שייר, הכנר דומיטרו פוצ'יטרי והצ'לן אמנואל סילבסטרי ניגנו את שלישיית הפסנתר בדומינור, אופוס אחת מספר 3, מאת בטהובן. אנחנו בשידור חי מהפסטיבל הבינלאומי למוזיקה קאמרית ירושלים, במשכנות שעננים, בכאן כל המוסיקה ברדיו, וגם בשידור חי ומצולם בדף הפייסבוק של כאן כל המוסיקה, וכן באתר התזמורת הפילרמונית הישראלית ובאתר הפסטיבל. היצירה החותמת את הקונצרט הערב היא שמיניית כלי קשת במי במול מז'ור, אופוס 20 מאת פליקס מנדלסון, אותה יצירה החותמת באופן מסורתי את הפסטיבל הבינלאומי למוזיקה קאמרית ירושלים. בעוד שהסוגה של רביעיית כלי הקשת התפתחה לאיטה במחצית השנייה של המאה ה-18, היא הגיעה בסוף המאה ה-19 לפופולריות רחבה ונחשבה לחוד החנית הן של המוזיקה הקאמרית, הן של המוזיקה החדשנית של התקופה. התזמור של השמינייה של מנדלסון משנת 1825, שהולחנה לארבעה כינורות, שתי ויולות ושני צ'לי, לכאורה שתי רביעיות כלי קשת, הוא למעשה תזמור יוצא דופן וחדשני להפליא לתקופתו. אמנם כשנתיים לפני כן יצאה לאור הרביעייה הכפולה ברי מינור, אופוס 65, מאת המלחין הגרמני לואי שפור. אבל הגישה התזמורית של שפור הייתה שונה מזו של מנדלסון. שפור הרכיב מלכתחילה את השמינייה משתי רביעיות כלי קשת, על פי תפיסה אנטיפונלית. שתי הרביעיות העצמאיות מנגנות אחת מול השנייה, ולעיתים באוניסונו כקבוצה אחת אחידה. שפור עצמו השווה את הרביעייה הכפולה שלו לשתי מקהלות, ואילו את זו של מנדלסון, אפיין כבעלת תזמור שיתופי של כל שמונת הכלים המשתתפים ביצירה. פליקס מנדלסון היה בן 16 בלבד כאשר הלחין את יצירת המופת הזאת, והיא נחשבת לאחד משיאי יצירתו, גם בלי קשר לגילו הצעיר בעת הלחנתה. פני מנדלסון, אחותו הבכורה של פליקס, כתבה כי בעבר אחיה סיפר לה על אודות החיזיון שהיה לו לגבי פרק הסקרצו בשמינייה. הפרק כולו צריך להיות מנוגן בסטקטו ובפיאניסימו. הסלסולים צריכים להתנגן ביעף במהירות הברק, אפשר להרגיש קרוב כל כך אל עולם הרוחות, להיסחף באוויר, כמעט לחטוף מטטה ולהצטרף לתהלוכה האווירית. ובסיומו, הכל נעלם כלא היה. אותה אווירה השורה בפרק הסקרצו הופיעה ונוצרה מחדש בפתיחה למוזיקה לחלום ליל קיץ שכתב המלחין כשנה לאחר מכן. אווירה המתארת מפגש של בני אנוש עם יצורים דמיוניים של פיות ושדונים. נשמע שמינייה לכלי קשת במי במול מז'ור, אופוס 20 מאת פליקס מנדלסון, בנגינת אלכסנדר פבלובסקי, סרגי ברסלר, סמיון גבריקוב ודומיטרו פוצ'יטרי בכינורות, אורי קם ומירי מנשרוב בוויולות, ועמנואל סילבסטרי והרן מלצר בצ'לי. בבקשה.
Thank you.
Thank you.
שמענו את שמיניית כלי הקשת במי במול מז'ור, אופוס 20 מאת פליקס מנדלסון, בנגינת אלכסנדר פבלובסקי, סרגי ברסלר, סמיון גבריקוב ודומיטרו פוצ'יטרי בכינורות, אורי קם ומירי מנשרוב בביולות, ואימנואלה סלווסטרי והרן מלצר בצ'לי. יצירה זו חתמה את הקונצרט הרביעי והאחרון בפסטיבל הבינלאומי ה-23 למוזיקה קאמרית בירושלים, בניהולה האומנותי של אלנה בשקירובה ובהפקתו של אורי דרור. תודה לעורכת המשדר טליה אילן, לטכנאים לאו פיירמן, צביקה הירשלר ואור דהן, ולאנשי המרכז למוסיקה ירושלים משכנות שעננים. אני עמוץ פרידמן, אני מודה לכולכם שביליתם איתנו, מאחל לכם שבוע טוב בבריאות, ומחזיר את השידור לרם תדמור, באולפן כאן כל המוזיקה. תודה לך, עמוץ פרידמן, במרכז למוסיקה ירושלים, משכנות שעננים. כאן כל המוסיקה...